שלום, זה סרטון ראשון בסדרה שתעסוק בעניין האם ניתן ללמוד אומנות. האם אומנות זה משהו שניתן לרכוש אותו, לרכוש כלים, לרכוש ידע ולקבל תעודה ולהיות אומן ולעסוק באומנות, או שאומנות זה משהו אחר, משהו מולד. אה, העניין הזה, המולד או לא מולד, אני לא חושב שתהיה לזה ממש תשובה, אבל העניין של מה זה ללמוד אומנות, או לפחות איך זה נלמד היום, ואני יכול רגע קצת להעיד על עצמי במה אני עוסק, ו- ואיך אני בניתי את הכלים למלאכה שאני עושה אותה, או ליצירה שבה אני מתעסק. אז אני אייל צרפתי, אני עורך סרטים כבר כמעט 30 שנה, ובעשור האחרון אני גם עוסק לא מעט במוזיקה, גם מופיע, גם אפילו מלמד. וגם בקולנוע אני לימדתי בכמה מכללות בארץ, כ10 שנים לפחות. ואני אומר את זה דווקא מתוך מקום של גם מורה. אני יכול להגיד די באחריות שהרבה תלמידים שלי שהצליחו טוב בלימודים, זאת אומרת שסיימו בציונים גבוהים בתוך הסטנדרטים והתנאים שהמכללה נגיד מכתיבה, וסיימו בהצלחה וקיבלו תואר, ובעצם הוכשרו להיות אנשי תקשורת במאים, אינם יוצרים, והם לא יהיו יוצרים. ואני יכול להגיד שיש כאלה שלא צלחו את הדרך הזאת של תואר באוניברסיטה של 3 שנים, והכל היה מאוד מאוד קשה וקשיים, ולא הצליחו וכן הצליחו, ולא עמדו בתנאים של המכללה, והם יוצרים. זאת אומרת, ברור לי שהם יוצרים. אגב, גם אם הם לא יהיו יוצרים בתחום התקשורת והקולנוע, הם יוצרים, הם ייצרו, כי זה הם. זה אני שם רגע, אני עוד ארחיב על זה, אבל אני שם את זה רגע בצד, מה זה נפש יוצרת או נשמה יוצרת, וכזאת שלא, שהיא פחות, שהיא אחרת. וזה לא משנה כמה אדם ילמד איך עושים סרטים, אם אין בו את הנשמה היוצרת, או אפילו אם אני אפשט את זה לקצת דברים יותר ברורים, תשוקה, משהו שמניע אותו לעשות את זה. כלומר, נשמה יוצרת קמה בבוקר ורוצה ליצור, כלומר, או לכתוב שיר או לנגן, או לכתוב משהו, או זה הקטע שלה, הקטע של האדם. אני רגע עוד יחזור אחורה בכלל ללמוד, כאילו השיטה שבה אנחנו לומדים, אפילו מינקותה, מגיל קטן, דברים הכי בסיסיים, לקשור נעליים. אז אנחנו לומדים לעשות דברים, איך לצחצח שיניים, איך לקשור נעליים, איך לגרוב גרביים, ממי שמלמד אותנו, מההורים שלנו, מאמא שלנו, מהמורים שלנו, לא משנה מי. ואנחנו לומדים את זה בצורה מסוימת, נכון? כלומר, אמא שלי לימדה אותי לעשות שתי לולאות, אז לעשות קשר. היה לי קשה, אני זוכר כילד, זה תמיד השתבש לי, ולולה אחת הייתה נפרמת, וזה יצא ארוך מדי, ואתה דורך על השרוכים, ובסוף אתה לומד לקשור את זה בשיטה הזאת, נכון? ואתה מאמץ את זה ואתה נצמד לזה. ככה קושרים שרוכים. ואפילו אם אתה רואה מישהו קושר אחר, אתה יכול להיות במין מקום שאופס, לא ככה. או להיות מתבונן ולאמץ משהו חדש, לשכלל, לחבר בין שתי שיטות, או אפילו להמציא שיטה אחרת, לבין להיות נעול. מה אני בעצם אומר פה? אני אומר שתבניות לפעמים, הן תבנית שלא מתאימה לך. זה מאוד דומה באומנות, כי באומנות בעצם כן לומדים תבניות. לומדים דברים שאנשים גילו בדרכם. ולפעמים זה דרכם. לפעמים יש עוד הרבה דרכים ליישם דברים, ולאו דווקא באיזושהי שיטה. ואני חושב שהרבה פעמים השיטה היא זאת שמה שלא מאפשרת לאנשים לגלות את השביל אל היצירה שלהם. ממש ככה. יותר מזה אני יכול להגיד שנתקלתי לא מעט בידענות יתר, מה שנקרא. כלומר, הייתה תקופה ארוכה בחיי שארגנתי מה שנקרא ג'מים. ג'מים זה במה פתוחה שבעצם שום דבר הוא לא מתוכנן והכל הוא מולתר, מתאספים נגנים ועפים יחד. יושבים על איזשהו מבנה, מאלתרים, מקשיבים אחד לשני ומנגנים. דווקא הידענים ביותר, מוזיקאים, ממש, שיודעים, הם גם נגנים מאוד גבוהים, ומבינים מוזיקה, ויודעים
לדמיין מנגינה בראש ולכתוב פרטיטורה שישה תפקידים, הם מאוד מתקשים בעניין הזה, לא כולם, כן, לא יכול לעשות הכללות. אבל תופעה כזאת שראיתי, שדווקא הידענים שאתה מנסה לפשט אותם למשהו, להוריד אותם למשהו מאוד מאוד פשוט, לעשות 3 אקורדים של רוק כאלה עם איזה נשימות ביניהם, זה על הגבול הלא נכון, או אי אפשר, או פשוט לא נשמע טוב, לא זורם. מה שאני מנסה להגיד בגדול, שהרבה פעמים התבניות, שזה בכלל תפיסה שאפשר להרחיב אותה גם מה זה בית ספר, אבל בזה לא ניגע כרגע. התבניות הן חוסמות. שמעתי פעם הרצאה בטד של בסיסט, מאוד מאוד ידוע, אני לא זוכר את שמו, שבעצם סיפר את סיפור חייו, איך הוא למד לנגן. והוא בעצם נוגע בדיוק בנקודות האלה שאני מדבר עליהן. הוא מגיל כלום, מהרגע שהוא מודע לעצמו, חי בבית שכל המשפחה שלו, האחים, 3 אחים אני חושב, הם הרכב מוזיקלי שמנגן. תופים, גיטרה וקלידים אני חושב. וכל הזמן הוא גדל לתוך זה. הוא כל הזמן שמע את המוזיקה בבית, ומה שהוא זוכר, הוא זוכר שבאיזשהו שלב, כפעוט, הוא היה נעמד לידם ומקשיב, אולי קצת זז. עכשיו, האחים שלו כבר סימנו אותו, הם צריכים בסיסט. וככה, לקראת גיל 3 או משהו כזה, הם פשוט השעינו על הכיסא בס צעצוע. בס צעצוע. שמו כזה, רמזו לו. הוא ממצב של רק בא ומקשיב, היה מחזיק את הבס צעצוע הזאת ביד. ועושה כאילו הוא מנגן, ונכנס לגוף. ובעצם מה שהוא טוען שם, כלומר, בגיל, אני חושב, 5 או 6, האחים כבר שמו שם בס אמיתית, והוא פשוט החזיק וניגן. זאת אומרת, לא היה תהליך ביניים. הוא טוען שבעצם שהדרך שבה הוא למד מוזיקה זה כמו שהוא למד שפה, כמו שהוא למד לדבר. כמו שהוא לימדו אותו לאט לאט לדבר מתוך קשב, מתוך לדבר איתו, מתוך ציפייה לזה שהוא יענה. ככה הוא למד מוזיקה, בלי להבין, אלא לחוות. והתחיל לנגן, הוא בסיסט ענק. עכשיו, הוא גם כן שם פותח את השיח הזה להבין רגע שאומנות, ולא רק אומנות, אומנות הכי קל לדבר עליה, כי משהו שהרבה פעמים אתה מרגיש שהיא בתוכך, היא קיימת, אתה רק צריך לתת לה לצאת, ולא באמת ללמוד משהו חדש, זה יותר להיזכר, זה קצת יותר רוחני, אבל כן, זה הרי זכר, זה מלהיזכר, להיזכר בדברים שקיימים בנו. מוזיקה ואומנות הם דברים שטבועים שיוצאים מאיתנו, כלומר, בוא נאמר שהצייר המדהים הראשון שייצר דיוקן, אף אחד לא לימד אותו. הוא לא הלך למאסטר שלו ללמוד, זה נבע מתוכו, ובעצם ממנו למדו שזה אפשרי. אבל אומנות אמיתית לרוב היא פורצת דרך, היא מגיעה גם גלים חדשים, נגיד סגנונות חדשים, זה לא, פיקאסו לא למד את הסגנון הזה שלו ממישהו, או התכתב עם, זה פרץ ממנו. כלומר, יש לא מעט מצבים שבהם שינון התבניות, שזה שיטת הלימוד קצת, שינון תבניות, למידת תהליכים, דווקא בשלבים הראשונים שבן אדם מגלה את עצמו יצירתית, הם הרבה פעמים חוסמים ולא פותחים. כי התבנית הזאת היא בכלל לא קיימת בתוך הסט מחשבות שלי, אני בכלל לא חושב ככה. אני יכול להעיד על עצמי שהסרט הראשון שערכתי בחיי, באמת הייתי עם חוסר ביטחון מוחלט, עם המון תשוקה, אבל עם חוסר ביטחון מוחלט מה, איך? זה לא אומר שלא היו לי הדרכות, זאת אומרת שלא היה לידי סופרוויזר, מה שנקרא, שתמך בי, שלמד, עזר לי ללמוד איך משתלטים על הים הזה של המידע, ואיך מצמצמים, ממה מתחילים, כן, אבל בתוך זה בעצם מה שאני זוכר מאוד טוב, משהו שהנחה אותי, אני זוכר שהבמאי שעבדתי איתו, כל הזמן הביא איתו סרטים, אמר, אתה חייב לראות את הסרט הזה, אתה חייב לראות את הסרט הזה, כי זה מאוד דומה למה שאנחנו עושים, בוא תראה, והיה בי משהו שהתנגד לראות את זה. אני לא יודע אם אז אפילו ידעתי למה, היום ברור לי שאני יודע למה, זה כמו שאני יודע שאני מגיע ליצירה, אני מגיע לסרט, אני לא רוצה להגיע עם משהו מקובע. אתה משאיר מקום
לרגע, להתבונן עוד פעם, להתחיל מההתחלה, ולראות מה יש באמת as made, ולא מה תכננתי בצילומים ולא יצא, וכל מיני דברים כאלה. כלומר, המקום הזה של להשאיר רגע חופש ומרחב ל, להתעוררות פנימית. אתם יודעים, יש שירים ש... בוא ניקח רגע דוגמה שמישהו כותב מילים מבחוץ, ואתה צריך להלחין את זה. אז יש שם איזשהו מאמץ. זאת אומרת, במרכאות זה מאמץ, כאילו אתה שומע את המילים, אתה מתחיל לחשוב, אתה יודע מוזיקה, או אתה מרגיש מוזיקה, ואתה משלב בפנים את המנגינה, מנסה להפיל את המשקל של המילים שהתיישבו, ונהיה איזה משהו אחד שהוא יכול להיות מקסים. אבל יש שלבים בהם אתה יושב רגע עם הגיטרה, ובום, יורדת מנגינה. עם המילים לפעמים. בום, בדקה שתיים. קודם כל, זה חוויה מאוד מאוד מיוחדת, זו חוויה שמזכירה לידה. היא בום, ויש את זה. אתה לא יכול להגיד, הלחנתי את זה. עבר דרכי משהו. עכשיו, זה קורה הרבה פעמים גם לי לפחות, זה קרה לא מעט בעריכה, שאתה נכנס לאיזה תדר, כאילו זה ברור שאתה עושה בו דברים, אבל דווקא ההרפאיה והניתוק מה בדיוק צריך לעשות, מייצר איזה משהו שאתה אחרי זה לוקח צעד אחורה, מתבונן על זה, וואו, יש פה משהו שגם אתה צריך להתבונן עליו, למרות שאתה עשית אותו. כי יצירה זה, בסופו של דבר, זה חיבור למשהו שיותר גדול מאיתנו, שכאילו דרכנו זה קורה. זה לא תמיד אנחנו. אני יכול לומר שפה בביתי, שבאמת תמיד החלום שלי היה שהילדים שלי ינגנו, באו לנגן ביחד, להיות הרכב משפחתי, לאלתר ביחד. אבל השיטה הזאת של אוטודידקטיות, או אפילו פחד לרשום את הילד למורה לפסנתר, כי הידיעה הזאת שזה יכול לעשות הפוך, למרות שהיו איזה פה שיעור, שם שיעור בילדות, מה שקרה דווקא בתקופת הקורונה, אגב, שכולם בבית מסגרים, אצלנו בבית יש מלא כלים מונחים, גיטרה, עוד, עוד גיטרה, גיטרה חשמלית, בס, פסנתר, זה תמיד פרוס. עכשיו, בגלל שנמצאים כל כך הרבה זמן בבית, כולם התחילו לגעת יותר בדברים שקיימים, פיזית. המציאות היא שכולם מנגנים היום, בשנה, שנה וחצי, אני מדבר על רמה גבוהה של נגינה, ממש רמה גבוהה של נגינה. לא ככה להתחיל לעשות כמה אקורדים. נפתח זה משהו לבן השלישי שלי שהוא נהיה גיטריסט, עושה רסיטל 10 יחידות בגרות במוזיקה, עכשיו הוא כן לומד אגב. הפוך, לדעתי זה עובד הרבה פעמים, הרבה יותר טוב גם אני ככה. אחרי שכבר ניגעתי והופעתי, הייתה בי איזושהי פתיחות לידע. כי הרי ברור שבידע יש כלים מאוד מאוד חשובים, מאוד טובים. ברור שצריך לדעת תיאוריה, כי יותר קל לחשוב על מנגינה ולכתוב אותה, מה זה יותר קל? זה פרקטי. ולהבין מוזיקה ומודעות, ברור. כשאתה כבר בתוך זה, שמוזיקה כבר נובעת ממך, הכלים האלה, גם הם באים הרבה יותר בקלות, זאת אומרת, נטמעים הרבה יותר בקלות אצלך, והופכים להיות כלי שמיש, לא משהו שאתה צריך ללמוד ועוד לא מבין למה. זה קצת כמו, אתם יודעים, מכונת כתיבה או מעבד תמלילים, אין עניין ללמוד את מעבד התמלילים, את הוורד בכיתה א' לפני שלומדים לקרוא, נכון? קודם כל לומדים לקרוא, ואז לומדים את הכלי. ויש איזה משהו תפיסתית באופן כללי במכללות. אני יודע, יש לי המון ביקורת על מכללות, כי לדעתי יש שם המון הונאה סביב התעודות האלה. המון הונאה ומסחרה, מכיוון שהם לא מגלים באמת את היוצרים שם, אין שם תהליך כזה של לגלות יוצר ולגדול איתו, אלא זה לייצר תוכנית לימודים, שרובה אגב לא רלוונטית, כלומר המון, כמו בבית ספר, המון שעות של חומר ומידע מיותר, שלא צריך אותו ולפעמים גם לא נכון. אז אם רגע אני ארוז את כל מה שאמרתי, אני טוען שיש שיטה בה, אדם מגלה בתוכו את היצירה. אני גם חושב לגבי הכישרוני, לא כישרוני, אני מעריך שכן, שיש נטיות. בעיקר יש חסימות, לא נטיות, יש זה חסימה. זאת אומרת, אם בן אדם משוכנע שהוא לא מוכשר והוא לא שומע, אז זהו, אתה לא תוציא אותו מזה. אני יכול להגיד שאפילו
אה, אני שפגשתי כמה אנשים שהייתי בטוח שאין להם את זה, אתה שומע אותם לא שרים בסולם, לא כלום, לא בכיוון בכלל. זה הרבה פעמים חסימה ואתה מגלה שם כישרון ענק. קשה מאוד לדעת. אז כאילו, אני טוען שהדרך שבה, אה, בטח מוזיקה, יכולה לצאת החוצה, אה, ללא למידת תבניות, אלא מתוך הקשבה, מתוך הבנה שזה שפה שנוכחת בך בכל מקרה, אה, הסיכויים שתפרוץ יצירה משם ללא למידה גבוהים יותר מאשר עם למידה. לפחות למידה מהסוג הזה. אני לא מדבר על למידה באופן כללי, יש המון דרכים ללמוד. כלומר, אני את המקצוע שלי, למשל, למדתי בשיטה הישנה שוליה. זאת אומרת, שוליה זה דרך ללמוד. אתה נצמד לבעל מלאכה, לומד את המקצוע, עוזר לו, עד שאתה יודע את המלאכה. מה שקורה הרבה פעמים במוסדות זה שמלמדים אותך, גם אלה שמלמדים אותך את העשייה, לא היו בעשייה אף פעם, לא היו בשלב הזה, נשארו בשלב התיאורטי. כלומר, לא מעט אנשי אקדמיה, הם התחילו מהאקדמיה ונשארו באקדמיה. אתם מכירים את המסלולים האלה, זה מסלולים שהם מאוד נפוצים, זה גם כדאי, זה רווחי, אתה מגלה שאם תישאר כמרצה אחרי זה, או כמתרגל בהתחלה, ובעצם לא היית בעולם העשייה, כלומר, יש במציאות שבה אנשים מלמדים מנהל עסקים והם מעולם לא עשו עסק. ולא משנה מה נגיד על זה, זה בלתי אפשרי. זה לא אמיתי. אתה לא יכול ללמד משהו שלא חווית אותו. אתה לא יכול. אתה כן יכול, עובדה, אתה עושה את זה. אבל זה טוב זה לא יהיה. כי יש הבדל עצום בין הידע התיאורטי לבין החוויה המעשית. גם במוזיקה, כמו שאמרתי, אתה יכול לדעת את הכל פרפקט ולהגיע לבמה והלאה בכתי, שמע לא טוב. כי זה לא רק ידע, זה לא רק לעשות את הדבר הנכון. יש משהו שנוסף בכל הדבר הזה, שזה הנגשה, זה תדר, זה אנרגיה, זה דינמיקה. זה הרבה יותר מהדיוק. הרבה יותר מהדיוק. גם סרטים זה ככה. סרטים יכולים להיות מצולמים מדהים ונכון, ושוטים, ותנועות, וצבעים, ו... ועדיין משהו שם לא עובד. זה לא מספיק. כמו שהיום יש לנו את כל האמצעים בעולם. כל בן אדם מחזיק בכיס שלו מצלמה באיכות גבוהה שמסוגלת לשדר בזמן אמת לכל העולם. מכשיר עריכה כבר בילדין בתוך הסמארטפון שיכול לעשות הכל. אבל אלה הם כלים. עכשיו, מהי השפה? איך אני מספר סיפור באמצעות זה? איך אני מביע את עצמי שזה יתקשר? אז כמובן שגם על השפה אפשר לדבר, כי גם שפה זה משהו שהוא התקבע ונרגש. כלומר, המודל הזה של סרט, עם סוף טוב, לצחוק באמצע, לפקוט איפשהו, להזדהות, זה מודל, זה תבנית. תבנית שכולנו שבויים בה. אנחנו רגילים ככה לשמוע ולראות סיפור. אבל קודם כל יש בזה פריצות דרך שעובדות לפעמים, אנשים שוברים פתאום את התבנית ועדיין מצליחים להחזיק סיפור. אבל גם בתוך התבנית הזאת, זה כמו שגם ציור אנחנו חייבים מסגרת. אם אין מסגרת, אז הציור יכול להיות כל כך מופשט וכל כך ענק, וללא גבולות שלא נבין ממנו כלום. גבול הוא הכרחי, מסגרת, כדי שבה יהיה אפשר ליצור, כמו שהחיים האלה חייבים להיות עם גבולות, אחרת הם פרוצים אין בהם באמת חופש, כאילו אין חופש בלי גבול. גם ביצירה, כלומר, אם אתה לא ממסגר את זה, אז זה הולך לשום מקום. בתוך המסגרת יש המון חופש לעשות הרבה דברים. אז זה בעצם שיעור מספר אחד על העניין הזה, אני ארחיב בשיעור הבא על בעצם איך עושים את זה. זאת אומרת, איך מגלים את היצירה שבתוכך, ואיך אפשר להביא את זה לידי ביטוי, והאם באמת אפשר להתחיל לעשות דברים שקשורים ביצירה בלי ללמוד. אז קודם כל היום אין דבר כזה לא ללמוד, היום המכשיר הזה מאפשר מאיתנו ללמוד כל כך הרבה אחד מהשני, ומהתנסויות שאנחנו לא צריכים דווקא את הדמות הזאת שמלמדת אותנו, אנחנו צריכים להיות פתוחים לערוצי מידע. וזה מה שאנחנו עכשיו עושים. אז בינתיים יום טוב.